אהלן, אני מרי ואנחנו באתר כנסת פתוחה. ועכשיו אנחנו נדבר על הצבעות ועדות ומליאות. בואו נתחיל עם הצבעות. אנחנו נכנסים לעמוד הצבעות, וכאן אנחנו רואים רשימה ארוכה של כל ההצבעות שנערכו בכנסת לפי סדר כרונולוגי. מצד שמאל, אנחנו יכולים לבצע סינון לפי פרמטרים שונים, לפי זמן, לפי תגיות, תאריך וכן הלאה. בואו נבחר הצבעה מסוימת ונתבונן בה. למשל, להעביר את הנושא לוועדה, הצעה לסדר היום בנושא הצורך בהקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא קריסת השידור הציבורי. אנחנו נכנסים להצבעה הזאת, וכאן אנחנו מיד רואים את כל חברי הכנסת מתפלגים לפי אלה שהצביעו בעד ואלה שהצביעו נגד ההצעה. זהו דף הצעת החוק, כעת נעבור מיד לדף הוועדות. בדף הוועדות אנחנו רואים רשימה של כל ועדות הכנסת הפעילות והסבר קצר עליהן. בואו נתחיל עם ועדת החינוך, הוועדה הראשונה, ניכנס אליה. אנחנו רואים את כל חברי הכנסת הקבועים מצד שמאל שהם חברים בוועדה ואנחנו יכולים לראות את, של, את הרשימה של הישיבות האחרונות שהיו בוועדה לפי תאריכים. אם ניכנס לישיבה מסוימת, אנחנו יכולים לראות את כל הח"כים שנכחו בישיבה ואת כל פרוטוקול הישיבה. אפשר לקרוא את כולו, כל הטקסט נמצא כאן. זהו דף הוועדות, ואנחנו עוברים למליאות. דף המליאות הוא מאוד דומה, יש כאן הסבר קצר מהי מליאת הכנסת, ורשימת הישיבות האחרונות של המליאה. בואו נבחר ישיבה מסוימת. וכאן אנחנו שוב יכולים לראות את כל הח"כים הנוכחים במליאה ואת פרוטוקול המליאה. עד כאן, נתראה בסרטון הבא.